בוקר טוב, השעה 7 בבוקר והיום אנחנו נוסעים לבר מצווה בירושלים ואדל בא איתנו, אלמוש הולכת לגן, אז יאללה, צריך לקום להתארגן. סידרתי לנו את הבגדים, זה הבגדים שלי וזה הבגדים של אדלוש ונלך להעיר אותה עכשיו. משפחת אדמס? תכירו את לייבו! בעל השמחה. מה את עושה, תמונה או וידאו? זה וידאו! לייבו, תגיד שלום. היי. ילדים, תגידו שלום. שלום. למישהו, תראו איזה צהובים יש לנו כרגע. ימשי. וזה ג'ובי, ג'ובי. לג'ובי יש היום בר מצווה. ג'ובי, אתה מתרגש? אני בחוץ מהקרוב. סבבה. אדל, אדל קצת מתרגשת, כי זה פעם ראשונה שהיא נוסעת באוטובוס, נכון? אז היא קצת מפחדת, אבל זה יעבור לה עוד מעט ויהיה לנו כיף, נכון? תגיד, תבין שהיא כאן לאימא. לאימא. תביא על המצלמה? רפי! לייבו תפס את הספסל של המקובלים. תראו, תראו מפה. רפי! תראו, תראו, תראו איפה הוא הלך. תראו איפה הוא הלך. קבלו את השותפה שלי, אני אדירה. מה עושות היום? מה עושות היום? יש לנו את זה. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור. ושל לייבו וגם אור נאור. הגענו עכשיו לירושלים, האור לקח את אדל בעגלה. תראו. הנה רפי ויריב. והנה משמר הגבול, שומרים עלינו. יש לנו כאן ארוחת בוקר קטנה. יש כאן הרבה אירועים. עכשיו מסתדרים לטקס של הבר מצווה. איזה יופי, החברים שלו מחזיקים לו. בר מצווה של יובל, בבקשה לפה. הידוע שובר כותרת שהיה לו גן עדן, אז הנה. שמיים, לא גן עדן. גן עדן גם, אל תתפקח איתי. קדימה.
מתקרבים לכותל, קצת ברכות לאיבוד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אפשר להוריד את היד? ישראל חי וקיים. אז עכשיו סיימנו את היום הזה ואני מטיילת קצת עם אדל בעגלה כי מה זה עייפה. אולי תירדם קצת ואז נעלה לאוטובוס ונחזור הביתה. זה היה יום ארוך אבל היה מהמם ואני מקווה שנהנתם מהבלוג שלנו ונתראה בבלוג הבא. ביי יוש!